פעם היו אלה הרפובליקנים שפרצו למטה הדמוקרטים, עכשיו אלה האקרים רוסים שמוציאים משם לאור דוח דמוקרטי על המועמד הרפובליקני. ואנחנו אומרים שלום לדוקטור אודי זומר, מומחה לפוליטיקה אמריקאית. שלום. אז כן, מה להאקרים רוסים ולפוליטיקה האמריקאית? כן, זה מין ערבוב מוזר. אנחנו רגילים לשמוע על ארגוני ביון זרים עושים כל מיני פרופילים פסיכולוגיים על מנהיגים המדינות האויבות, או שבאמת מפלגות עושות פרופילים על המנהיגים של מפלגות אחרות. פה איזה מין ערבוב כזה, כן? יש לזה היסטוריה, זאת אומרת, זה לא פעם ראשונה שזה קורה, אבל מה שקרה פה בצורה מאוד ברורה זה שהאקרים רוסים, אגב, משתי ארגונים שונים ברוסיה, בלתי תלויים לפחות באופן חלקי, אחד מהארגון ביון פדרלי ואחד מהמודיעין של הצבא הרוסי, נכנסו למחשבים של המפלגה. אבל כן, מטעם השלטון, זה לא האקרים עצמאיים, זה האקרים מטעם השלטון הרוסי. בסדר, האופן שבו זה עובד, צריך לזכור שהיכולת למצוא האקרים ולעקוב אחריהם היא לא מאוד פשוטה טכנולוגית, כן? וחלק מזה גם קשור באיזושהי מערכת של הסתברות ושל כמעט ניחושים, אבל די ברור על ידי ארגון שמאוד מתמחה, על ידי חברה שמאוד מתמחה בנושא הזה, שיש האקרים שקשורים בצורה ברורה לשתי גורמים ברוסיה, שפרצו לתוך המחשבים של המפלגה הדמוקרטית, הוציאו משם כל מיני מידע, כל מיני סוגים של מידע. הדבר אולי הכי מעניין והכי עסיסי מבחינה פוליטית, זה באמת קובץ של 200 עמודים שמדבר בדיוק של הפרופיל של דונלד טראמפ, לא רק הפרופיל של דונלד טראמפ, אלא גם האסטרטגיה של המפלגה הדמוקרטית שהולך לתקוף. עכשיו, האינטרס של האקרים הרוסים זה להדליף את זה לציבור? אוקיי, אז הם הדליפו את זה דרך שני אתרים, כן? אתר אחד זה גוקר, האתר שעכשיו הולך, לדעתי, פשט את הרגל לפני איזה 5 ימים, בעקבות הסיפור הזה עם האק הוגן שהיה בה, עם הקלטות הלועטות שלו, והאתר השני זה סמוקינג גן, שזה אתר שמתעסק בעניינים של חשיפת עניינים פליליים. למה הם עושים את זה? זו שאלה מאוד מעניינת, כן? קודם כל, אני חושב שבכלל למה הרוסים בכלל ניסו להיכנס למפלגה, כל המערכת בחירות הזאת בארצות הברית מרתקת את כל העולם, ובהחלט גם מרתקת את הרוסים, מנסים להבין בעצם מה קורה שם. מעבר לזה, אתה יודע, פה אפשר להיכנס לכל עניינים של קונספירציה, לא נראה לי שזה מאוד, אם מישהו עשה את זה בשביל לחזק את טראמפ, אני חושב שהוא לא מאוד מתוחכם מבחינה פוליטית, כי להערכתי זה רק יחליש את טראמפ. למרות שלכאורה זה אמור לקלקל לדמוקרטים, לחשוף את תוכנית המשחק שלהם בימי... אנחנו מכירים את טראמפ, הרי תוך שבוע הוא ייתן להם כל כך הרבה חומר חדש לאסטרטגיה חדשה, שזה לא באמת בעיה, אין פה עניינים. הדוח עצמו מספר לנו משהו שלא ידענו על טראמפ, או משהו שלא ידענו על הדרך שבה הדמוקרטים מסתכלים עליו? יש כל מיני דברים, אני יודע, לדוגמה, מבחינת מדיניות חוץ, כן, אז מסתבר שגם את הצרפתים הוא מאוד מאוד לא מעריך, כן, דברים בסגנון הזה. מה שמעניין, אבל צריך לשים לב במלחמת סייבר הזאת בין המערב לבין רוסיה, שזה לא פעם שנה שזה קורה, כן, אנחנו ב-2016, אבל כבר לפני 8 שנים, ב-2008, אז היה הסינים, לא הרוסים, פרצו גם לקמפיין של אובמה וגם לקמפיין של מקיין. לאובמה הם פרצו דרך בעצם תוכנה שנכנסת לתוך מין וירוס כזה שעבר במייל, דרך כל מייל, אגב, אצל את כל בכירי הקמפיין של אובמה, על איזה מין מהלוח הזמנים לישיבה לאותו היום, ובעצם הצליחו ליצור, להיכנס פנימה דרך חלק מהמקרים. הם הכניסו תוכנות ששכבו שם במשך כמה חודשים עד שהם אספו את המידע. כבר אז, אגב, ראש המטה של אובמה בזמנו קיבל טלפון מראש הצוות של הבית הלבן, ואמר לו, תשמע, אנחנו יודעים, הארגוני הביון האמריקאים יודעים שפרצו לכם למחשבים, אתם צריכים לבדוק ולטפל בזה. מאז עברו 8 שנים, כן? אנחנו בעצם נמצאים באותו מקום. אין מה לעשות, בעצם למפלגות פוליטיות יש הרבה פחות גם משאבים וגם אינטרס להגן על היכולות הסייבר שלהם. אם משאבים את זה, נגיד, למוסדות פיננסיים, או לתשתיות קריטיות, זה משהו אחר. ההתעניינות הרוסית בזה היא מרתקת, אבל בוא ננצל את ההזדמנות שאתה כאן. ההתבטאויות של טראמפ מצד אחד ושל אובמה על הטבח באורלנדו, מעמידים אותם, יש תחושה ששניהם נסחפים מדי לכיוונים שלהם. כן, תראה, אנחנו רגילים לחשוב על no drama אובמה, כן? אובמה, שום דבר לא יזיז אותו מהתחושה הזאת שהוא כמעט אדיש לפעמים, אוקיי? ופתאום אנחנו רואים את no drama אובמה כמעט יוצא מכליו בקליפ שראו לפני, לדעתי זה היה אתמול, אוקיי? תראה, אני חושב, דיברו הרבה על זה שמה יערער את הסטטוס קוו במערכת הבחירות הזאת, דיברו על זה שיהיה מין פיגוע אדיר כזה שיעלה את טראמפ בצורה אקספוננציאלית. בינתיים זה לא קורה. אם כבר, אז קורה משהו הפוך. זאת אומרת, טראמפ, בדיוק מה שאתה אומר, הקטע הזה שהוא מתחיל כמעט להשתולל ולאבד, כן, ולהגיד שהאיסור שלו על כניסה של מוסלמים היה מוצדק, ולא רק שהיה מוצדק, היה צריך להחריף את זה וכולי. כל מיני דברים שאפילו בתוך המפלגה הרפובליקנית מתקבלים גרוע. מצד שני, תגובתו של אובמה נראית איזה מתינות יתר עד כדי עיניו תחו מלראות את המציאות. נכון, אבל זה היה בתגובה הראשונית שלו. אני חושב שמה שיצא אתמול, הקליפ שהוא בעצם הגיב על הנושא הזה, שאומרים לו שהוא לא נלחם נגד האסלאם הרדיקלי, אז הוא
מה שהוא כן עושה את זה, מה המשמעות, מה בעצם האסטרטגיה, שהוא בעצם תוקף את טראמפ בצורה הכי יסודית, ובעצם משאיר אותו כמעט מרוקן מאיזשהו קפיטל פוליטי להתמודד נגדו, להתמודד נגד היורשת שלו, מי שאובמה כמובן ממשיך מקווה שתמשיך את המורשת שלו, זאת הילרי קלינטון. תודה לך, אודי זומר, ואיזה וירוסים שוכבים בתוך האימייל הפרטי של הילרי קלינטון. זה גם דרך לסובב את הסיפור הזה, אבל זה בפעם אחרת. פרסמות עכשיו.